טוב, אז מה קורה? כאן usual gamer IL ואנחנו עכשיו משחקים FIFA World עם אושר. אושר, תגיד שלום. שלום. רגע, תגיד עוד פעם. שלום. מקווה ששמעתם כי אני מוזניות. יש לי נבחרת די טובה. אין לי אגדים, אני צריך הרבה מאוד חוזים וכמו שאתם רואים אין לי כסף כרגע. אני עכשיו אשחק נגד אושר, אתם מכירים את אושר, אושר גיים, אושר גיימס. אנחנו עכשיו נתחיל לשחק. אושר, אתה מוכן? כן, אני אשלח לו או שאתה לי? שאלה. בוא אצלי, סבבה? סבבה, אושר ישלח לי. שלחתי. סתם שאלה, אושר. אני שומעים אותך באוזניות? אתה לא צריך לקרב את האוזניות, זה לבד, זה דרך הפרקס. אז הם שומעים אותך, סבבה. כן. אני חדש ביוטיובר, כי אתם יודעים, סרטון ראשון. אז אני מסביר לו את הכל עכשיו, וזהו. תתקדם. יאללה, קונטיניו, קונטיניו. מה? אני מלחץ לי קונטיניו. לא, בגלל שאני עדיין בקונטרולר. יש לי בעיה בשלט, אז אני אשחק עכשיו עם המקלדת. עד עכשיו שיחקתי על בייסיק, נכון? כן. מדים חדשים, אבל יש לי את הסמל של צ'לסי. אני עם המדים של אתלטיקו מדריד. חדרה. הנה, חדרה. גרמניה וריאל. יש לי את בופון רמה 86, אבל הוא לא מתחבר עם הקבוצה שלי, אז לא שמתי אותו. לא שם את בגוביץ', מה? זה הולך להיות משחק מעניין. וואי, כמה זמן לא שיחקתי עם המקלדת. שכחתי לגמרי איך שיחקתי. וואו, שיט. לא, אתה לא. היה. שיט, זה היה פאול? מן הסתם. השחקן שלי נתקע בך. מה, לא? חדיר ערוץ. טם, טם, טם. בוא, אני לא רגיל לשחק. אתה משחק עם התרגילים, אה? בואי רגע, לא לחסל על הכפתור הנכון. מה קרה, יש לגים? לא, אין לגים. לא יודע, אין לי פתום לג. בואו, יו! אין לך מזל כזה. עשית לך מנינג'ה. לא. לא. לא, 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 זה היה כל כך בולה יפה, למה עצרת? איזה באסה שהם לא רואו את המספרת שעשיתי. יאללה. די, אני חייב את השלט, אבל הוא לא עובד לי. בסדר, אל תדאג. אני אתקן לך אותו מתישהו. פאקינג שיט, בום! דונט! אומייגאד! לא! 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 סטרלינג, איזה אפס. סתם. סטרלינג אצלי. סטרלינג אצלי בחוץ כבר. יש. הוצאתי אותו. חשבתי שהוא אצלי. זה היה בסוף הקושי האחר. בום. רן פסט. לא שמעתם את זה, כן? סתם. יאללה, בוא נרוץ. הופ. מה אתה עושה, יא חמג'אן? מה יש לך? חם חמאס. כמה זכר? סליחה? חדרה הוא ערבי. לא ערבי, סליחה, הוא גרמני. מה יש לך? מה יש לך? זה בחוץ, דנטה. זה התקפה. מה זה, אני אגיד לך? מה, לא הייתה התקפה יפה? יש את אדלר, השוער הגרמני. ומה זה, זה היה נראה כאילו, עשה, כאילו זה יד אלוהים. מה נסגר? הלאה. לא! לא! טוב אתה, אדלר. לא נגע. הוא קפץ. לא! אדלר. לא! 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 כן! בוא, קילגרה, בוא. מה זה? אתה רוצה גם את חדר הפצוע? זה עוד איך אני משחק כמו דניס? לא, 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 לא. לא רוצה דניס.
דיפנס, לא. בום! יום! למה? היית... עכשיו יצאת פנותה, מה היית מרים לו? סלדדו, עם האף הגדול שלו. אם יש לו אף כזה גדול, למה לא הרמת לי? סולדדו היה זה שבעד. יש לו אף נדנדה, אף ינשוף. יאללה, הלו! מה אתה עושה, קלי? באמת. וואו, קלי עוד שנייה מתאבד, אחי, סתכן על האוויר. שוט פאק אאוט. נו, נו. בום, דנטה. דנטה! השם שלי על 100, אז ככה שהקבוצה שלי משחקת טוב. יאללה, מחצית. ולפני כמה ימים השם שלי היה על 60. טוב, אני עושה רסומץ'. יאללה, בוא אני. יאללה. סולדדו, אם אתה לא מכניס, אני שובר אותך. אני מטיס אותו כמו טיל מהקבוצה, סתם. מה, למה מסרתי אבל את זה? טוב, לא, סוף, אתה יודע מה הטוב? הוצאתי את חדרה, הוצאתי את מניה מאטיץ', הכנסתי את חדרה. חדרה הוא. יו, למה? למה? נו, רוץ עליו, שמלזר. איזה שם זה? שמלזר. לא! לא! קלי! יש לי מזל שהיה לי את קלי שם. זה ממש מזל. יו, זה טוב, אני מבין את זה? חדרה. חדרה. בכדור. חדרה. מעביר אחד, מעביר שתיים. עושה לבן ור. ואן דר וארט. אומרים את זה סולדדו, שסולדדו רץ עם הכדור. זו, אני קונה את רוני. בום! נו! שתנו עשינו מספרת. אוח, לא! אומייגאד! אם פצעת לי אותו לשוק... לא! לא! אם פצעת לי את רואלבק, אני גומר עליך. ג'אק, אני יודע איפה אתה גר, ראשי. אמנם אתה גר רחוק, אבל סתם. אחי, לוס גוסטבו שם אצלי באדום. עכשיו, אתה יודע מה? עכשיו זה מגיע לך. אבל אני יכול להוריד לו את האדום. גם אני, אז מה? אומייגאד! עכשיו זה יגיע אליך. יש! יש! אנדל! יש! יש! לא לחצתי על A! ימונקים! אדום! אדום! אוו! אדום! צהוב! סוף רוס. אבל אתה יודע, על מה שהוא עשה עכשיו זה סטרלינג היה צריך לקבל אדום, אתה יודע. לא! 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 זה בא לי יותר מדי חזק! גם אם זה היה מכוון, באתי למקום הנכון, אז ככה ש... יאללה, אפס אפס. אחי, הקבוצה שלי מתמוטטת בלי לואיס. תסתכל. אוי, שיט. אני חייב חילוף. אני צריך שלמפרד יבואת. אם למפרד בועד זה טס. 2,000 מטר לשנייה. מלזר. סתם, חדרה. בום. מוסר את זה לפאוליניו. פאוליניו עם הכדור. לא! לא! בואו, ואיזה בשער! פאוליניו בועד ל... בואו ניקח את הצד הרחוק ביותר שלו, בואו, סכן. בום! אני צריך לשים חוזה לג'וליוס סזר, זהו. השיעור הכי טוב. איך היא יודעת לערבב אותם, לא לעשות קבוצה אחת. אבל אתה יכול לעשות אותה פשוט מאותו ליגה, זהו. בוא. אבל הם נעצרים לי משהו. בוא לבן. הם מפסיקים לרוץ. אוי, כמעט... חדיר רוד! מה אתה מסתכל עליו? חדיר, דפוק. חדיר השעתיים עומד ומסתכל. נו, איזה נוף יפה. יאללה. לא, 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 לא. לא! זה קבוצה גרמנית. אבל אני צריך שחקנים מהירים יותר. יש מוצא שאני עושה קבוצה גרמנית, מה אתה אומר, כדאי לי? לא יודע, זו בחירה שלך. קבוצה גרמנית, זה קבוצה סוסה. עכשיו תבינו ש-1-0 זה טוב בשבילי, כי הרבה זמן לא שיחקתי עם מקלדת. טוב, אני מפסיק לשחק כי המשחק הזה נגמר. אתה כבר יודע שזה נגמר מראש, אה?
הלאה, רוצה שנעשה עוד משחק? משחק רשע. רוצה שנעשה עוד משחק? שאני אביך אותך? לא קיבלתי כלום! הגיע לך עכשיו, מה? אוקיי, אנחנו נעשה משחק אחרון ואני אלך. ליאו, סליחה, סליחה. הפעם אני אזמין. אבל שנייה לפני, הפעם אני שם את בופון. לא! אחר השוער, תירגע. כאילו בורא את השוער שלי. מה אתם מעדיפים? ג'וליוס סזר, אנדריאו, או את בופון? בופון. לא הייתי אומר בופון, אבל... אבל הוא מוריד את הצ'אם ל-95. אוי אבוי, אני מעיף את קלי, אני שם פה שחקן שבכלל הכי גרוע שאפשר. שחקן פום. Not good. It's very not good. פשי, כמה שחקנים טובים אצלי רוצים חוזה, אוי אבוי. יאללה, נו, שלח. חכה רגע, אני עושה משהו. וואו, בלי קלי, פעם במשחק הזה בלי קלי, לא היה נגמר 1-0, היה נגמר 0-1-0 לך. אמרתי משהו לא הגיוני, אבל בסדר. יותר מדי דברים. אתה תמיד אומר דברים לא הגיוניים, זה בסדר. אחרי זה, אתה יודע. מתארגנים. יאללה, בוא. רגע, אני מוריד לעצמי. אוי ואבוי, זה לא נשמע טוב. אני מוריד לעצמי את הדירקטור. יש לי שחקנים אפורים אגדיים שלא ידעתי עליהם. מה זאת אומרת? אפורים אגדיים. אפורים אגדיים? אפורים זקנים, יאללה. אפורים זקנים, אוקיי. רגע, אז מה עדיף לי? את בופון? את בלוטון. בוא נראה כמה... אתה יודע מי זה בלוטון? הכדור שלך, ששכחת לקחת היום? לא, סורי. אתה מתבלבל. אבל אני מתבלבל בין המשקה שאתה צריך. אוקיי, אתה מתבלבל. יאללה, בוא נשחק. And use the run time. רגע. תיזהר. Let's go play. I don't know English, you know it. I just understand, you know. But I have English. You love English and you know, you don't know English. What do you fucking say? אז בוא, הוא לא מבין אנגלית בכלל. אהה, מה שאתה גיד. אם הוא עושה סרטונים באנגלית, אני הייתי מעדיף להתאבד מהסרטונים האלה במקום לראות. נו תתחיל לשחק כבר. מתאבד 90? שלח! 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 בויז. לא רוצה, אז תוציא את חדיך. לא רוצה. סתם, אבל הוא לא עשה כל כך הרבה. עשה הרבה, הביא לך את השחקנים אחי. זהו זה ששלח את סולדדו. אם אני מכניס את ג'וליו סזר, אתה לא מכניס לי. סע, תכניס את ג'וליו. אין לי חוזים. אני לא צריך, יש לי גם ג'וז ריינה בחוץ, ואם אני רק שם אותו בפנים הוא נכנס. לא, בטתי בחלון. בוא אין החלון. ראיתם צ'לסי, צ'לסי, הכל צ'לסי. צ'לסי, קוטה בסדר, תודה. שוט דאמן. יו, יש לי 30 הפסדים פחות. זה 3 ניצחונות יותר. כי אני, אתה יודע שאני ודניס זה כוחות. אני ודניס זה מבין. אם אני משחק עם השלח נגד דניס, אז אני יכול לעשות איתו איזה 3-2. 3-2 לא, אני אולי. מינוס לא. יש לו את פויול, אני... אחי, אבל למה הוא לא מצליח כמעט בסימי גולים? לא, זה לא יכול להיות כזה יפה. למה הוא... וולבק, וולבק. וולבק, למה? וולבק. מה אתה משחק לשם? בוא. גוסטבו ירד לו אדום. היה לי את הבאג. היה לי את הבאג שהאדום ירד לגוסטבו. טוב, די. דוי. נבדל. נבדל. זה חומוס? בום, נבדל. אני מכן חומוס טוב. איך, הרגתי על כל המקלט. בום. יש לו מקלדת רייזר! מה אתה רוצה? לי יש מקלדת בשקל 90.
זה מקלט שלי, הלו! יאללה, סתם. אני מוריד אותך, אני מוריד אותך. לא, לא, הלו! לא! לא! מה זה? איזה בושות! שוחד באמצע ששבן אתה עושה כזה דבר, איזה בושות! וואצ'ה, דנטה! You don't talk to me like this, understood? Understood? יצא לי עם... יצא לי עם בן. הלו, אקבר! No, don't say Allahu Akbar, don't say. Allah, it's not a wakbar. Opa. No, מה זה הגנה? בום, איזה משאר! אותם פאוליניו, פעם שני עברי, שתי משחקים. די, השחקנים האלה כאלה יתרים. תגיד, פאוליניו עוד פעם, עם ישראל ו... זהו, אני חוסך לשלוש... אני חוסך למיליון... אני אקנה מיליון. אתה יכול לקנות 10 מיליון ב-12 דולר. כן, בסדר, מה שאתה... לא, באמת, באתר אחד של... שבן אדם שאני מכיר, שלח לי. לא! הנה, אמא שלך נדרשה... אם השחקנים של כולנו היו באותה מהירות, הייתי מנצח אותך עכשיו. לא יודע כל כך. פאוליניו הוא לא מהיר, אחי. פשוט הוא בא לי במקומות טובים. הוא לא מהיר, אבל ההגנה שלי יותר איטית. מה? אם אתה מקבל על זה פעם... לא, אין לי דבר. איך זה נגדל אבל? איך? הוא מסר בכלל... פאוליניו, הומו. פאוליניו, היית צריך לגעת בזה. הוא לא הומו, אבל צריך לגעת בזה, זה לא נשמע טוב. יאללה. עכשיו השחקן שלי יבוא, ישים לך התקפה, לא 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 לא, באמת הרגע שלך. דנטה, דנטה, דנטה! ג'ו! אמו של השחקנים... יאי, איזה שחקנים איתים! איזה פאוליניו, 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 ואיזה משאר! די! שחקנים כאלה איטיים! אני מחליף קבוצה! תגיד את פאוליניו, שלוש גולים בשתי משחקים. ברצף. אתה יודע מה השחקנים האלה איטיים לאללה? לא, הם לא איטיים, אני פשוט עושה להם... עזוב, אני אסביר לך את זה. מה שאני עושה להם, יהיה לך קשה עכשיו להבין. אתה קצת מסטול, אתה יודע. בום! לא! יו! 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 איזה סטור מניה! עד לא, עד לא. מה? לא, מה אתה עושה? לא! לא, שחקן בן גליאל אתה, בן דנטה. בן גליאל. בוא, וואי שיח! לא! יש! זה רק מחצית! וואו, תצטרך! זה כבר חצי תכי 2-0, באמת, איזה בושות. מה, אבל אני חייב שחקנים מהירים, וגם אני רגיל לשחק עם שלט. בנט הוא מהיר, בנט לסקוט, מי לא? אני עושה קבוצה ברזילאית. אני יכול להביא לך את דפו, הוא התקפה ססה. כי אני באמת לא משתמש בדפו, אז אין לי בעיה. יש לי את חדיירה, את כל אלה בהתקפות, עדיף לי. אולי בנזמה עוד מעט. די, כל ההגנה שלך כבר באים לי בבת אחת. זה מה שטוב בהם, יש להם פחות כימיה משלך, אבל נסכם מה הם עושים. כימיה זה החיבור בין שני הקבוצות, אתה יודע. כאילו בין הקבוצה הזאת. יואו, די. הם איטיים מדי. נזוגביה מוסר לחדיירה, שחדיירה מוסר ל... סולדדו. שמגיע, זה... בואו! ראית את זה עכשיו, ראית. אם זה היה עכשיו גול... די עם האיטיות הזאת! מה, בני 90? אם אני מביא לך את דפו, אתה יכול לנצח אותי, אתה למה? דפו הוא... אני מהיר יותר. רוצה שאני אמכור את דפו? ואני מגן! אחי, רוצה שאני אמכור את דפו? שופט מחור! זה לא שופט מחור, זה לא הפעול, זה הטאקל. זה טאקל! זה הטאקל, אחי, עשיתי לך טאקלים. אני גם עושה לדיינס.
אתה ודל. אין עוד גול, בגלל ההגנה האיטית הזאת. לא, מה אתה עושה? לא, די! בום! פתיחת קפוצה מאפנה! זהו, אני מוכן. סגל, סגל, סגל מי עליי לא מחוזר, סגל איפה זה פגע לבופון, סגל. זה מה שיצחיק אותי, סגל. הוא בא? הוא בא? אחי, אני עושה בוכה. 4 גולים ו-12 גולים של פאוליניו. פאוליניו, אני משאיר אותך בקבוצה. אני לא הייתי משאיר אותו, אני הייתי מוכר אותו לי, כי הוא מואפן. מה זה? אני אגיד לך, 4 גולים, 12 גולים. זה לא זה, בגלל שהקבוצה שלי מואפנה. תראה איזה איטיים! לא רוצה אליו, מה אתה עומד לידו? פאוליניו יותר איטי, ספר. אתה מבין, כאילו, אני חצי שאני מנסה לרוץ לצד והוא רץ לי לצד שני. לא, תפזל! יואו, זו, אני שם גליצ'ים. לא, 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 בדיוק! יואו, זה איתי חיש באמא שלי. לא זה. לא, צ'יה. היא מפלט בחדר. לא, יש! לא, יו, זה שחקנים מטומטמים. עכשיו ון מרים, תקן את זה. די! עכשיו ון מרים, וזה בום, לא בשער. מה? הריגו על הנפק הזה לראש. זה שמן השחקק שלך. הלאה. די! בום. למה אתה משהו? טוב, זה היה בולבול של משחק. לא, לא, עכשיו זה לא ייתן לי כסף. די! אמא. אז מה אתה אומר? זהו? לא, זה לא הביא לי כסף. אקספי. תגמור את הסרטון. טוב, וזה היה משחק.